נפתח במי שמומחה למוטוריקה ויציבות בילדים ונוער, והוא ידגים שיטה שהוא פיתח בעצמו. שמה? באמת, זה נקרא Adaptive Load. הוא פיתח אותה דרך חדר כושר, דרך משקולות, והגיע להישגים נפלאים, ויש לו כאן ילד שהוא ידגים את זה עליו, ואנחנו נפרט הכל בגלריית המומחים. הנה זה אייל ציוני, מומחה למוטוריקה ויציבה בילדים ובנוער, ידגים שיטה שהוא פיתח בעצמו, Adaptive Load. שלום לאייל ושלום לגל. שלום וברכה. אני יודעת שאתה גם עוזר לילדים כבדי משקל לרדת במשקל. נכון. אני יודעת שאתה מומחה גדול מאוד. אתה מטפל במכון שנקרא מוטוריקל ברעננה, נכון. ובתל אביב, ויש לך תואר ראשון במוטוריקה ויציבה מטעם אגף לרפואה וספורט, מכון גביגט, יש לך תואר שני בנושא... אצלך התחילה מהיפוטוניה, נכון? בחדר כושר מגיעה אליך אישה שלבן שלה יש היפוטומיה, הוא בן 6 שנים. 6 שנים. ואתה אומר, תני לי לנסות. כן, מה ש... גל, אתה מתנדב, בן כמה אתה? 8.5. ואתה מכיר קודם את אייל? מה? אתה מכיר אותו מזמן? אתה בא אליו לפעילות? לא פעילות. מה אתה עושה אצלו? לפעמים אני משחק איתו, אני עושה שם כושר. יפה. עבור הילדים זה באמת משהו שהוא רב גוני. הם אפילו לא יודעים. הם לא צריכים לדעת. הם לא יודעים שהם עכשיו בעצם בתיקון. ממש לא טיפול. אני אספר מספר מילים על גל. גל הגיע אליי, בוא תוך כדי זה קצת נעבוד. מה עשית לו? תגיד לי. רתמתי אותו, היות וגל הגיע אליי באמת, גל הגיע אליי עם בעיה של רפיון שרירים, עם בעיה של הפרדת תנועה, עם בעיה גם במוטוריקה גסה וגם במוטוריקה עדינה, החלטנו שאנחנו לוקחים את גל, ואנחנו בעצם גם משפרים לו את טונוס שרירי, כוח שרירי, וגם משפרים יכולות, מיומנויות יסוד, כדי שגל יוכל להשתלב. אז אתה רגל אחת מעלה למעלה, יד אחת אתה חובש. בוא נסביר. כרגע אני עושה פונקציה שנועדה לילדים עם בעיות בהתנתקות מהרצפה, הווה אומר ילדים שיש להם קושי לנטר על רגל אחת. לנטר על רגל אחת, פשוט פעולה אלמנטרית, שעבור כולנו עניין של מה בכך. יש ילדים שעבורם זה סבל נוראי, לא מצליחים פשוט. עכשיו, מה שאני עושה כרגע, אני מקבל לו איברים שלא אמורים להשתתף, אני מעוניין להפחית מה שנקרא דרגות חופש, DF, כדי שהפעולה תתבצע אך ורק ממפרק הקרסול. איך אתה קורא לתרגיל הזה? התרגיל הזה נקרא שר הטבעות. שר הטבעות? כל התרגילים הם אוריינטציה שמדברת לילדים. כזה אטרקטיבית לילדים. מאוד אטרקטיבית. כרגע אני מאפשר לו לעשות לפעמים דבר שילדים, גל עושה את זה, הוא פשוט תותח. אבל יש ילדים שקשה להם. ואתה מחליף לו צדדים אחרי זה כמובן. כמובן, יוצאים איזון בין השרירים וכך הלאה. נעבור לפריט נוסף. הוא יצטרך לפצות אותך, אחרי זה הוא יעשה לך הכל גם לצד השני. אחרי זה גלידה על חשבוני. כן. אוקיי, בוא נסיר את הטבעת. נסיר את הטבעת, וכרגע נראה פריט נוסף, שקף על הבטן. שקף על הבטן, על הבטן גל. נכון? תרגיל שנקרא, אני אהיה ליד גל, תרגיל שנקרא עניבת הקשרים, אולי תסתובב גל בבקשה עם הפנים. אתה יודע מה? מעכשיו אני נותן לך את הבמה חופשי, זה לא מה שאתה הכי אוהב אייל ציוני, אני לא אפריע לך בשאלות. ציוני אייל, כן. אייל ציוני, מה ציוני אייל, אני כאן קופת חולים, ציוני אייל, איזה מספר יש לך? טוב, אז אתה תדגים ותקרא לכל תרגיל בשם, כי מאוד מצא חן בעיניי השמות. תרגיל הזה נקרא עניבת הקשרים של סבתא, לילדים יותר צעירים. כמובן, המטרות שלו לחזק חגורת כתפיים, שרירי זוקפי גב, מקרבי שכמות. לילדים יש המון קשיים ביציבה היום בגלל הנושא של ישיבה מול המחשב, גיימבוי, פלייסטיישן, אינטרנט. ילדים היום הם כפופים, יש להם קיפוזיס, זה משהו שמאפיין רובד מאוד רחב של אוכלוסייה. כרגע גל עובד בעצם גם מוטוריקה הגסה, חגורת כתפיים, וגם למוטוריקה עדינה, הווה אומר קואורדינציה עדינה של האצבעות, כוח שרירים של האצבעות, תאום בילטרלי, תאום בין שתי הידיים, וכהנה וכהנה, תחושה וקינסטזה ודברים שכרגע לא ניכנס אליהם. ברגע שגל יסיים להתיר את הקשרים, אני אחביא אותם ויהיה איזשהו משחק, נוותר על זה כרגע מפאת קוצר הזמן. פונקציה נוספת שגל ידגים, אוקיי גל, גל מתמיד עד הסוף, דבק במשימה, גל אוקיי יפה מאוד. דבר נוסף שנעשה נקרא תרגיל הסקי. אני וגל נשב זה מול זה, גל יחזיק את שני המקלות, יושב על הברכיים. התרגיל הזה עובד על פונקציה שנקראת יציבות שרירית מפרקית, אפשרות לקבע את השרירים ואת המפרקים בתנוחה רצויה, שדורש גם כוח שרירי, אתה יושב על העקבים, יפה מאוד, כוח שרירי, קואורדינציה שרירית, תאום בין הידיים, כוח על שלושת המרכיבים שלו, כוח קונצנטרי, אקצנטרי ואיזומטרי, נעמוד על הרגליים גל. אנחנו נראה תרגיל, גל הגיע אליי שהוא לא כדרר אפילו כדור בודד. גל הולך להדגים למצלמה דברים מדהימים, קבל עם ועולם. תן לי בבקשה עוד קונוס. אוקיי גל, זה לא התנאים של הסטודיו, אבל זה מה יש. מה שאתה הולך לעשות, יד שמאל עושה סללום, יד ימין מקדרת קו ישר,
שימו לב לביצוע הבא. יד שמאל עושה סללום? שמאל, אתה רוצה ימין? לא משנה, תנסה עם שמאל, שאני אפנה לך איך שאתה מעדיף. זה מה שנקרא התארגנות אונליין. בבקשה. שימו לב, זה ילד שלא כדרר אפילו כדור בודד, הוא כרגע שולט בשני כדורים תוך תיאום בין הידיים, תוך קואורדינציה מדהימה. תראה לנו את זה שוב, חזרה, כיוון הזה. זאת בעצם המטרה, זאת השאיפה, זה הגול. ילדים שמגיעים אלינו עם בעיות מוטוריות, אין מצב, למה שילד יישב בצד, לא יתנסה בפעילות? אייל, על ילדים שמנים. יפה. השמנת יתר, המכה של ה-120 ו-121, ילדים שיש להם מה שנקרא מטאבוליזם נמוך, חילוף חומרים מאוד נמוך, כתוצאה מחוסר פעילות, ישיבה מול המחשב, וטונוס שריר נמוך. ילדים האלה מגיעים אלינו לקליניקה, עוברים סדרה של טיפולים של חיזוק שרירים, על פי כל מיני עקרונות בביומכניקה, בקינזיולוגיה ובפיזיקה וכך הלאה, עובדים כמה שיותר קבוצות שרירים, כדי להגדיל את חילוף החומרים הספציפי בכל שריר בגוף, את חילוף החומרים הכללי כפונקציה של סכום, חילוף החומרים של כל השרירים. הלו, אני לא נלמד עכשיו, אפילו... לא מדע, לא מדע. תן לי את כל התורה. הגוף שלהם הופך להיות בזבזן ממדרגה ראשונה של אנרגיה, גם בשעה שילד נמצא במצב מאוזן, אומר לילה טוב. גם ילדים האלה עובדים על סבויות לב ריאה, וככה הם מגיעים לתוצאות יפה מאוד. השיטה נקרא Adapted Load, וזהו אייל ציוני, ואני בטוחה שיש לך עוד הרבה מה לומר.